הקהל מבקש להמשיך לעמוד. לקריאת היזכור ואל מלא רחמים, הקהל מבקש להמשיך לעמוד. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים, במערכות העם וכל אנשי קהילת המודיעין והביטחון ואנשי המשטרה אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני טרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים בחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל לטובי הניצחון חתומים בלב ישראל לדור ודור. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים, טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מזהירים, לנשמות הקדושים שנלחמו בכל מערכות ישראל, במחתרות ובצבא ההגנה לישראל, ושנפלו במלחמתם ומסרו נפשם על קדושת השם, העם והארץ, בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם. לכן בעל הרחמים יסתירם בצל כנפיו לעולמים, ויצור בצור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ותעמוד לכל ישראל זכותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. הקהל מתבקש לשבת.
לפעמים כשהם קופצים הם שוכחים לחזור. אז בלילות קרים עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו עולמו מוגן מתחת לשמיכה. אצלנו בגן נפרדים בשמחה, כי היום לא ארוך ונפגשים שוב מחר, חוץ מאלה שפתאום לא חוזרים יותר לגן. אמרו לי שהם רק עברו מעבר לענן. בלילות קרים עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו כל עולמו מוגן מתחת לשמיכה. אצלנו בגדוד יש המון ילדים, את חלקם אני אוהב, את חלקם אני לא אכיר. היום, ב' באייר, תשע"ו, רגע לפני פתיחת חגיגות 68 למדינת ישראל, נתייחד עם זכרם של גיבורינו אשר מסרו נפשם למען המדינה, ובמותם ציוו לנו את החיים. ב-68 שנותיה ידעה מדינת ישראל לא מעט מלחמות, מבצעים, קרבות, פיגועים, ואירועים כאלה הפכו לצערנו לחלק משגרת יומנו. וכשיש מלחמה, יש אובדן. טקס זה יוקדש למלחמה האחרונה, ההיא שכבר בת 10, שדי נשכחה מליבותינו, אבל לא מליבותיהם של משפחות השכול שנוספו באותו קיץ. חום יולי-אוגוסט של שנת 2006 ייחרד בזיכרון הישראלי כקיץ שבו אחרי 25 שנה ללא מלחמה הייתה כאן מלחמה. המלחמה, כמו אחותה הגדולה, מלחמת לבנון הראשונה, החלה כמבצע, בעצם שני מבצעים, גשמי קיץ בעזה ושינוי כיוון בלבנון, מבצעים שעד מהרה הפכו למלחמה. מלחמת לבנון השנייה, 171 בני אדם נהרגו, מתוכם 121 חיילים, מתוכם 2 חטופים. השאר נפגעו בעורף, שהיה שותף פעיל למלחמה. 3,970 רקטות נורו לעבר שטחי ישראל. אותו קיץ ארור התחיל באירוע חטיפה ב-25 ביוני, סמוך לגדר המערכת ברצועת עזה. בתקיפה מתוכננת על טנק ששהה בפעילות מבצעית, נהרגו 2 חיילים ונחטף החייל גלעד שליט, שחזר מהשבי לאחר 5 שנים ו4 חודשים. שבועיים בלבד לאחר מכן, ב-12 ביולי, תקף כוח של חיזבאללה יישובים ומוצבים של צה"ל בצפון בירי קטיושות, ובמקביל ירה על סיור של צה"ל על גדר המערכת בגבול וחטף את החיילים אלדד רגב ואהוד גולדווסר, זיכרונם לברכה. גופותיהם הוחזרו בשנת 2008. בתגובה לחטיפות
לצד צה"ל למבצע גשמי קיץ בעזה ולמבצע שינוי כיוון בלבנון, מבצע שעד מהרה הפך למלחמת לבנון השנייה. השיר מיליון כוכבים הוא שיר שכתב והלחין יפתח רזנר. בשנת 2006 לסרר חברו הטייס סרן תום פרקש. את השיר שרה לראשונה אחותו של תום, עמית פרקש, בהלווייתו. השיר הפך להיות השיר המזוהה ביותר במלחמה. סרן תום פרקש, זיכרונו לברכה, נולד ב-18/7/1983, נפל ב-24/7/2006. דור שני לטייסים בחיל האוויר. תום נולד בקנדה, לשם עברו הוריו שירות צעירים. הם חזרו לארץ וקבעו את ביתם בקיסריה. ב-2001 גויס תום לצה"ל, עבר את קורס הטייס ושירת כטייס מסוק קרב. כשבוע לפני נפילתו, הוא חגג את יום הולדתו ה-23, ומשפחתו שלחה לו מתנת יום הולדת לא שגרתית, אוטו גלידה, שחילק גלידות לו ולכל חבריו. את השבת האחרונה בילה תום במחיצת משפחתו וחברתו מזה 4 שנים, רעות. הם היו הזוג המושלם. תום, הטייס המוצלח מקיסריה, ורעות, הילדה היפה מכוכב יאיר. ביום שני נהרג תום פרקש בהתרסקות מסוקו, ורעות נותרה לבד, מחפשת את תום שלה בתמונות ישנות. עכשיו כולם מספרים איך פחד מהגרוע מכל, איך ידע שהמוות אורב לו, וחיים חפר, משורר המלחמות, מתגעגע לזוג האוהבים היפהפה שגר דלת מולו. פעם כתבתי, אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אבל עכשיו אני חושב על רעות ואין לי מילים בשבילה. תהיה המלחמה האחרונה. רב סמל קרן טנזר, זיכרונה לברכה, נולדה ב-26/9/1979, נפלה ב-12/8/2006. החיילת היחידה שנפלה במלחמה זו. המכונאית המוטסת היחידה בטייסת האסורים מאז ומעולם. קרן זכתה בחוש טכני מפותח, וכשעלתה לכיתה י' התקבלה למגמת האיב"ם, תכנון וייצור באמצעות מחשב. קרן וחברותיה למגמה היו שלוש בנות בכיתה של 40 בנים, אך הדבר לא הפריע להם כלל. מהרגע הראשון התלהבה קרן מהמקצוע, וכבר בשלב זה של חייה ראתה את עתידה בחיל האוויר. כשבכיתה י"א הוחלט לבטל את מחנה הגדנ"ע, נלחמה קרן על קיומו והצליחה לשכנע את מנהל בית הספר לקיימו בכל זאת. החשיבות שבתרומה לכלל עמדה בראש מעיניה והדריכה את חייה. נושא השירות הצבאי קסם לה מאוד, והיא ראתה את עצמה ממלאת בצבא תפקיד משמעותי. במהלך הלחימה נדרשה הטייסת של קרן לבצע טיסות מבצעיות בתחומי לבנון, וקרן דרשה להשתתף בטיסות אלה. תחילה התנגדו מפקדיה לכך ואפשרו לה להשתתף אך ורק בטיסות מבצעיות שבוצעו בתחומי ישראל. אך קרן עמדה בתוקף על רצונה ללחום כמו כולם, וצורפה לטיסה מבצעית בלבנון, שיצאה לדרכה ב-11 באוגוסט 2006. למחרת נפלה קרן בקרב בדרום לבנון. הלילה במבצע מורכב של לוחמי יחידת החילוץ של חיל האוויר 669 חוצה מעומק שטח לבנון גופתה של רב סמל במילואים קרן טנדלר. ב-25 ליולי 2006 כתבה קרן, אין, פשוט כואב לי הלב. המדינה שלנו נלחמת כבר שבועיים. 3 טייסים הלכו סתם, חיילים נהרגים סתם, אזרחים נהרגים סתם. המצב במדינה פשוט עצוב, והדמעות לא מפסיקות להמשיך ולנזול. אלוהים, אני יודעת שאני כל הזמן מציקה לך עם השטויות שלי על אהבה. אלוהים, עזוב הכל, שטויות אני יודעת. אבל את הבקשה הבאה, בבקשה תמלא. דאג לנו למדינתנו, הבא שלום במרומנו. דאג לכל החיילים לשלום גופם וביטחונם, ושרק יחזרו הביתה בשלום. גם החטופים. אלו נלחמים על הקרקע ואלו שבאוויר. שא ברכה על כל ארצנו, כי הובא היום ודמעות רבות זורמות בה. אנא הגן עלינו ועל הנלחמים. אוהבת קרן.
סמל ראשון עוז צמח, זיכרונו לברכה, נולד ב-27.10.1985, נפל ב-12.8.2006. חייו של עוז היו קצרים אך מפוארים, דושי סקרנות, עשייה, נתינה ואהבה. את שנותיו הראשונות עשה ביבנה. פרק זמן קצר בנעוריו בלימודיו בחטיבת הביניים בתיכון, חי עוז עם משפחתו בהולנד. מדינה שלא חש כלפיה כל שייכות. הוא הפציר בהוריו ללא לאות לחזור לישראל, כדי שיוכל לסיים את חוק לימודיו ולשרת את מדינתו, וכך היה. אפילו שהיה תלמיד מצטיין ומועמד טבעי ללימודי רפואה במסגרת העתודה האקדמית, היה עוז נחוש לשרת כלוחם ביחידה קרבית ולתרום מיכולתו מכישוריו למדינת ישראל. לקראת גיוסו עבר בהצלחה מבדקים והשתתף בגיבושים לקורס טייס וליחידת הקומנדו הימי. עם גיוסו לצה"ל ב-28 במרץ 2004 שובץ בחיל השריון והחל את מסלול ההכשרה המאתגר בפלוגת גולן שבגדוד צופה במסגרת עוצבת ברק. במהלך הקרב בו נפל, הבחין עוז כי הטנק שנה לפניו, הציר הארי קשה ביותר, נפגע בצריח מירי טילים נגד טנקים, ומפקדו נפצע וחדל מלתפקד. עוז, שהבחין במצוקת הצוות, נטל יוזמה לחילוץ הטנק הפגוע. כשהוא חשוף באור יום ותחת אש תופת, בנחישות ובעוז רוח, הדריך עוז את טנק 3א כיצד לכוון את הטנק לאזור מוגן ולהיחלץ, בעוד הוא מרתק את האויב ופותח באש מכל הכלים לכיוון מקורות הירי. בתום פעולת החילוץ דיווח עוז למפקדו, קודקוד, כאן 3ב סוגר בתנועה סוף, ומאז לא נשמע קולו ברשת. אחותו שני כתבה, עומדת כאן מול כולם, אני לבד. מנסה להסתיר את העצב והגעגועים שמשתלטים עליי. האם אתה שומע את קולי משתלב עם הרוח? האם אתה כאן? ליד אותה האבן, עליה חרוטים פרטים כואבים, ושם שכל כך קרוב אליי. שלך, אח שלי. שוב מדברת מעומק ליבי לאדמה, אך אתה לא באמת שם. אתה בעצם כאן. אני לא צריכה לבוא לפה בשביל לזכור אותך, או בשביל להרגיש אותך. אני מרגישה אותך ברגעים של חולשה, ברגעים של עצבות, של שמחה ושל פחד. אני מרגישה שאני לא לבד. כבר 2 עברו, זה המון זמן, אך לי כבר אין תחושת זמן. מרגישה כאילו הכל קרה אתמול, ו2 זה בעצם יום. יום ועוד יום עובר, וככה הגעגוע מתגבר, והדמעות מתרבות, והזיכרון נשאר. אותו זיכרון של חיוך, אותו זיכרון של חלום ישן, ואותו זיכרון שלך. אומר שלום בפעם האחרונה. יעברו הימים ועצוב לי להגיד שהחיים ממשיכים, רק ששלי המשיכו בגוונים אחרים. אני אוהבת וזוכרת, אחותך שני. עידן חביב טייל בעת המלחמה בדרום אמריקה, וחש צער רב על היותו רחוק מהמדינה, בעוד חבריו נלחמים ואף נהרגים. עוז היה אחיו של חברו הטוב, וכשהגיעה אליו הבשורה המרה על מותו, כדי להתמודד עם הכאב, הוא התיישב וכתב את השיר עוז. שיר מלא עוצמה, כאב והמון אהבה לחבר אהוב ומוערך.
אגוז. הפנים העלמה, לא לא לא, תחזירו לי אותו, לא לא לא, זה בכלל לא הזמן שלו. סמל ראשון רפנאל ברוך מוסקול ז"ל נולד ב-21/8/1985, נפל ב-20/7/2006. ילד משכמו ומעלה, מהחניכים הראשונים בסניף בני עקיבא שבמזכרת בתיה, מהכותבים, המביימים והמציגים הקבועים בהופעות ובטקסים של התנועה. שחקן כדורסל, שיחק בקבוצת הנוער של מכבי רחובות, והיה מקהלי השלשות המובילים של הקבוצה והליגה ואף הדריך בקייטנות. בגיל 14 לימד לבר מצווה. בגיל 15 למד עצמאית לנגן גיטרה. לפני גיוסו לצה"ל השתתף רפנאל בגיבושים ליחידות המובחרות והתקבל לסיירת אגוז, אך החליט לדחות את גיוסו לצה"ל בשנה כדי ללמוד במכינה הקדם צבאית קשת יהודה שבמושב קשת ברמת הגולן. בתחילת אוגוסט 2004 התגייס רפנאל לצה"ל לסיירת אגוז ועבר בהצלחה את המסלול הארוך והמפרך של לוחם בצוות פישר. לאחר השיבה, כשהחזירו את חפציו של רפנאל, התגלו בפאוט שלו דפים מקופלים. התברר כי רפנאל שלח ידו בכתיבה. הנה אחד מכתביו. הלילה ירד, החשיכה השתררה. אנשים הלכו לישון אבל בלית ברירה. ורק בחוץ המסיבה דופקת לו בראש. רק הילדה הנחמדה ממשיכה לדרוש. אנשים טיפשים, מתקרבת מלחמה. אם תמשיכו ככה, לא תהיה לנו אומה. והילדים הטיפשים ממשיכים להתמסטל. המשטרה מגיעה, כולם להתקפל. מתחילה פה הפגנה, המדינה, המשטרה. ותראו, בתוך 2 דקות הבעיה פתורה. מדינה, שלום, דגל ולאום. היום כולם נראים כמו חלום. והילד הקטן שמחכה לאורח מחזיק ביד נשק במקום איזה פרח. ותראו אותנו, לאן הגענו. רצינו שוויון ואחדות ותראו איך נפגענו. אפילו בצחוק עוד נותרה גזענות. הרשתות הגדולות הורסות את החנות. ובבית אישה עם 6 ילדים שמעדיפה לקנות אוכל במקום בגדים. והמים אשר לא נותרו באף פינה. תסתכלו לאן הגענו, איזו מין מדינה. מדינה, שלום, דגל ולאום. היום כולם נראים כמו חלום. והילד הקטן שמחכה לאורח מחזיק ביד נשק במקום איזה פרח.
בשונה ממלחמות, מכה הטרור ללא רחם, באכזריות וללא הבחנה באזרחים חפים מפשע. ילדים שיוצאים מהבית לשדה הקרב, ללא אפוד, ללא קסדה ונשק, ללא כל יכולת להגן על עצמם, שעל גבם ילקוט בית ספר ובידם כרטיסייה. בדרך למיון הכנתי את עצמי לנזיפות ממך על שהעזתי להדאיג את אמא שלך לשווא. כמה דאגת לה. לרגע לא הצלחתי לדמיין את הנורא מכל. אני כועסת עליך. בהודעה האחרונה ששלחת לי אמרת שאתה פה בשבילי, לשמור עליי לעולמים, בכל זמן, בכל מצב, בכל מקום. אלון, לא ביקשתי לעולמים, ביקשתי שתהיה פה לעולם אחד. הבטחת ולא קיימת. שיר ישן נושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב, שיר של אהובה מחכה לך, מישהו שר את זה קודם, זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מחזיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה, הוא כותב מכתב, היא עונה 3, ככה זה הולך תמיד, הוא שולח שיר, היא מוחה דמעה, מישהו שר את זה קודם, זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מחזיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה, כל הרחוב יוצא וזורק פרחים, כמה טוב שבשלום, הנה הם חוזרים שיהיו בריאים, מישהו שר את זה קודם, זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מחזיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה, שיר ישן נושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב. תו חדש, מילים ולחן, אמיתי קלר. זה שיר שמבשר, הכל נגמר. זה הכל שמכוון אותך הביתה. ימים קשים חלפו כבר, ימי חולין חוזרים. דרורים בשדה שרים. תמו ימי הסבל, תמו ימי השכול. מפציע השחר בגוון תחול. וכל ימות הקרב לעולם לא ישובו, לעולם לא ישובו עוד. זה שיר שמתאר שיבה הביתה, שסוגר מעגלים, שפותח דף חדש. ימים טובים חזרו, אפשר כבר לחייך.
ציפורים שרות על דרור, וכל ימות הקרב, לעולם לא ישובו, לעולם לא ישובו עוד. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד. תם טקס יום הזיכרון לחיילי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה, תשע"ו.